שלום לכולם, ותודה שבאתם. היכרות ראשונה, איתי לפחות, אז לי קוראים מתי ויינברג. נשוי באהבה גדולה לאשתי הראשונה. יש לי 3 ילדים שאני מכיר בהם, ובשעה הקרובה אני אהיה המטפל שלכם. אז הנה, בואו נקפוץ פנימה. קודם כל, מחקר שנערך בארצות הברית, הרבה מאוד מהדברים אני אביא, מה שנקרא, מתוך האקדמיה, גילה שכשאנחנו מקשיבים לספר, לצורך העניין, היום גם בעיקר בתוך עולם הפודקאסטים, נשים משתמשות בשני צידי המוח, בו בזמן שאנחנו הגברים משתמשים בצד אחד. כבר עבורכם הגברים יש לנו את הסיבה שלא יבואו אלינו בטענות. כאלה אנחנו. נשים מקשיבות בשניים, אנחנו מקשיבים באחד, עובדה מדעית. מוח האישה ומוח הגבר מאבדים גירויים, שומעים, רואים, מרגישים, אבל בדרכים שונות לחלוטין. מערכות ההפעלה של מוח האישה ומוח הגבר גם כן מותאמות, ויש להם מיומנות בעצם בקטע הזה, אבל הן משיגות את התוצאות של המשימה שיש לנו בדרך אחרת לחלוטין. המסלולים של עיבוד המוח, גבר ואישה, שונים לחלוטין. על זה אני בא לומר שבפן הזוגי, אם היינו יודעים את הדבר הזה והיו מחנכים אותנו או מלמדים אותנו, הרבה מהמריבות והרבה מהוויכוחים שבינינו היו נמנעים, אם היינו יודעים בעצם שהמערכות האלה הן מערכות שונות לחלוטין. כמעט כמו ההבדל בין אנדרואיד לאייפון. אלה ממש 2 מערכות שונות לחלוטין שצריכות בסוף היום לתקשר ביניהן. חוזר חזרה למדע. היכולת לפרש רגשות היא אכן תלוית מגדר. המוח של הגבר איטי יותר, שוב פעם סליחה עם הגברים, והוא פחות מדויק בלזהות את כל הרגשות האלה. וכמי שיושב שעות רבות בקליניקה, אני שומע את זה הרבה מאוד מנשים, וכנראה מתוך זה בעצם באה גם הסיטואציה של מה שנקרא אינטליגנציה רגשית. אנחנו יותר כהים לדברים האלה, אתם מרגישות הרבה יותר בסיטואציה הזאת, ואנחנו מבינים את זה ומאבדים את הרגש בצורה אחרת. ההבדל הזה, המגדרי, הוא אפילו בא לידי ביטוי עוד יותר כשמדובר ברגשות שהם שליליים, ושם האישה עוד יותר באה, מה שנקרא לידי ביטוי. לטעות זה אנושי, ולזכור מתי זה קרה ולשלוף את זה תוך כדי ויכוח, זה מאוד מאוד נשי. רואה את החיוכים, כולנו מכירים את הדברים האלה, הנה הם הנהנות, כאלה אנחנו. אם אשתי תשאל אותי, תוך כמה זמן יוצאים, אני אגיד 5 דקות, סביר להניח שאני אעמוד ב5 דקות, ואולי גם קודם לכם. אם אני אשאל אותה, והיא תגיד לי 5 דקות, כנראה שיהיה לי זמן לעשות סיבוב בשכונה, לשתות כוס קפה, לחזור, והיא תגיד לי עוד דקה. מושג אחד פשוט, אותן 2 מילים, הנה, חבר'ה צוחקים, ובעצם הפרשנות והיישום של אותו משפט שונה לחלוטין אצל גברים ונשים. מה העניינים, מתי? מה קרה היום? שום דבר. התכוונתי לזה. אם אני אשאל את אשתי והיא תגיד לי שום דבר, יש סיפור, צרות. השום דבר הזה טומן בחובו עולם ומלואו. גם קחו את השום דבר הזה עם הטון הנכון, שוב פעם, 2 מילים, אותו מושג, הבנה אחרת, פרשנות אחרת בין גברים לבין נשים. מה מאפיין את הגבר? קודם כל, אני חושב שזה מפתיע, גברים מתאהבים מהר יותר מנשים. למרות, שוב פעם, המיתוס והסטיגמה, שקשוחים אנחנו וקשה להוביל אותנו לחתונה וכו' וכו'. אז זה קשה להוביל אותנו לחתונה, זה לא בגלל שלא התאהבנו, זה בגלל שאנחנו פוחדים מההמשך. זו הסיבה היחידה. אבל בעיקר הדבר הזה של גברים מתאהבים יותר מהר מנשים, בא לידי ביטוי בפרק ב'. שם אנחנו רואים שגברים ממהרים להינשא יותר מהר מאשר נשים. גברים מעוניינים יותר בנישואים בקטע הזה מנשים, אבל זה בא בגלל הדבר הזה, כי מרבית הגברים תלויים בבת הזוג שלהם. חשיבה מוטעת זה שנישואים זה מה שנקרא 50-50, 50-50. אגב, כמה נישואים יש פה? לא רע. כמה גרושים יש פה? אוקיי.
ופוטנציאל, כמה גרושים רוצים להיות פה? אז בואו נדבר על הסיפור הזה. אחוזי הסטטיסטיקה בישראל, בפרק א', עומדים היום על 50%. אנחנו צומחים וגדלים, גם העולם, מכל מיני סיבות. סיפוקים מהירים, מוסד הנישואים שכבר אין לו את הכבוד. שוב, יכול להיות שבדור ההורים שלנו היה לא נעים, אז לא עשו את זה, ישבו בבית וסבלו בקטע הזה. ואני זוכר שיונתן גפן היה נוהג לומר שמוסד הנישואים זה דבר נפלא למי שרוצה לחיות במוסד. לא תמיד גירושים הם הפתרון. לפעמים הם החלפה של מערכת היחסים עם אותם בעיות. ואז אמרתי שבעצם בפרק א' אנחנו עומדים על 50%. ואז בא אדון וגברת ישראלי ואומר, די, נמאס לי. נמאס לי ממך, נמאס לי ממך, אני אחפש לעצמי את הנסיכה או את הנסיך על הסוס הלבן, ויצאנו לפרק ב'. מה שקורה בפרק ב' בישראל, אתם יודעים מה הנתונים? כמה? 80%. אנחנו קרובים לשם, כן? למעלה מ-70% גירושים בפרק ב'. מהטעם הפשוט. שהדבר היחיד שהשתנה בין פרק א' לפרק ב' זה השם והכתובת. נשואים בריאים יותר מרווקים וגרושים. אנחנו יודעים על הקשר של בין נפש וגוף, וכשמישהו נמצא בסיטואציה של בדידות, הדבר הזה בא לידי ביטוי. נשואים מאושרים יותר, לרוב. אוקיי? אני בתפיסתי קורא לחלק גדול מהאנשים וירוסים רדומים. כי עד שזה לא מגיע לפתח הבית, ממש, הם לא מגיעים לטיפול זוגי. גם פה יש כל מיני סטיגמות. אני יכול ללכת לפסיכולוג, אני יכול ללכת לפסיכיאטר. גם הנושא הזה, תראו מה קרה לסיפור הציפרלקס, סוכריה לאומית. אין בעיה עם זה. אני יכול להגיד את זה היום בחברה, אף אחד לא מסתכל עליי בעין עקומה. יש לי זוגות שמגיעים לקליניקה בהחבא, שלא יראו אותנו, שלא ישמעו אותנו, שלא ידעו. איפה הבעיה? אתם באים להשביח את החיים שלכם. נישואים מוצלחים דורשים הרבה מאוד התאהבויות עם אותו אדם. האם זה אפשרי? כן, זה אפשרי. אם אתה עובד בזה. כשגבר ואישה מתחתנים, היא מתכוונת לשנות אותו, והוא נורא רוצה שהיא תישאר כמו שהוא הכיר אותה. אמיתי. ושם מתחיל הדיסוננס. וזה לא עובד על ציר השנים. שם מתחילים עוד קונפליקטים. אמונות. מחקרים שנעשו בשנים האחרונות מגלים שאם בעבר בגידה הייתה חד משמעי פירוק הבית, אז בשנים האחרונות אנחנו נוטים יותר ויותר לקבל את זה. יש פחות פירוקי בית מתוך בגידות מאשר היו בעבר. משהו שאולי קשור, שוב פעם, בהתפתחות שלנו, באבולוציה שלנו, בקבלה שלנו, בפתיחות לגבי נושא המיניות. אבל יש דבר אחד ששם שונה לחלוטין. הוא שוב פעם חוזר להבדלים בין גברים לנשים. אם האישה תבגוד, היא זו שבוגדת, הסיכויים לפירוק הבית הרבה יותר גדולים. אנחנו גברים. אמרתי שאנחנו לא מסוגלים להכיל ויש לנו בעיה של אגו. אז אנחנו לא מסוגלים לעמוד בזה. אם גבר יבגוד, סיכוי סביר שהאישה תכיל את זה הרבה יותר, ותסכים לא לפרק את הבית, כי היא מסתכלת על הבגידה הזאת בעיניים אחרות, ולאו דווקא מההיבט של האגו, שהוא הצד של הגבר. מסתכלת על זה בהיבט של הרגש, ובהיבט של מה היה לנו, ובהיבט של הילדים, ושל המשפחה, וכל הדברים האלה, קונטקסט הרבה יותר גדול, קונטקסט הרבה יותר רחב, שלא נמצא בנו כגברים. אנשים יודעים לדבר, ולא יודעים לתקשר, ואנשים יודעים לשמוע ולא יודעים להקשיב. תראו, מריבות זה דבר לגיטימי בעיניי. כמטפל זוגי אני יותר מודאג מאלה שלא רבים. אלה שלא רבים איבדו את זה. עכשיו, מחקרים רבים בעולם מוכיחים למה אותן מריבות ממשיכות הלאה והלאה. כי בסוף, תשאלו את עצמכם, הוויכוחים והמריבות שיש לכם, הם אותו דבר פחות או יותר. צריך לקרוא משהו מאוד שונה כדי שיוציאו אתכם מהמקום הזה. אבל אתם כבר מכירים את עצמכם, אתם רבים על אותו הדבר, more or less, זה מה שיש שם. עכשיו, למה זה מתקיים?
זה מתקיים כי כשאני מתווכח, אז בעצם אני שומע ובעיקר רוצה לענות. כי כשמישהו נכנס בנו בחיים, או מטיף לנו, או מוכיח אותנו, כל מה שאני עושה זה מתגונן. מתי הדבר הזה יכול להסתיים? הדבר הזה יכול להסתיים כשאני מנהל שיחה או ויכוח עם אשתי, ואני נמצא בעמדה של אני מקשיב לה. כי אם אני אקשיב לה, יכול להיות שאני אבין משהו בהיבט הרגשי שלא הבנתי אותו קודם. ושם נמצא הפתרון. המציאות היא בעצם פרשנות, ונדרשת תקשורת כדי לברר אותה. וזאת סוגיה שבעצם הולכת איתנו כל החיים. כי רוב הדברים זה לא מה שקורה לנו, זה בעצם איך אנחנו מתייחסים לזה. וזה עוד משפט שבעיניי הוא מאוד מאוד חשוב, ולא הרבה מאיתנו מבינים אותו, והוא game changer. התנצלות אמיתית באה לידי ביטוי בשינוי התנהגות. זאת אומרת, זה לא מספיק שאני אומר לבן הזוג, לבת הזוג, אני מתנצל, אני מצטער. התוצאה של ההתנצלות היא שאני אעשה את זה אחרת. מחקר שעשו בארצות הברית באמצעות ה-MRI, ניסה בעצם להבין מה בעצם חשוב לנו, מה סדר העדיפות שלנו. ועשו את זה בתוך ה-MRI, כמו שאמרתי. אז הדבר הראשון עלה סקס. והדבר השני שעלה זה רומנטיקה, ובדבר השלישי בחרו קרבה, את הקרבה ואת הביטחון ואת האמפתיה. זה באופן ספונטני, זה מה שענינו. אבל הדברים האלה והאלה לא יכולים להתקיים בלי מספר 3. כי כשזה מתקיים בלי מספר 3, זה סטוץ. ואין רומנטיקה. כשאלה אמורים להתקיים כמו שצריך להתקיים, בזוגיות נורמטיבית וטובה וחזקה, זה בנוי על זה. אז אני אומר לכם מניסיון, ושוב, גם מתוך מחקרים, אהבה לבד לא מחזיקה נישואים. אחלה סקס לא מחזיק נישואים. אחלה כסף שבעולם לא מחזיק נישואים. מה שמחזיק נישואים זה בעצם החברות, זה הערכה, זה פרגון, שעל כל זה, הערכה, פרגון, כן, חברות, שעל כל זה תבוא גם האהבה ותבוא גם התשוקה, עם זה אתם יכולים להמשיך שנים רבות.